ואני לא מצליח להבין עד היום איך שכשרבין נרצח, היו, הדליקו נר ליצחק רבין. מה? אתם יודעים כמה נרות הדליקו במדינה באותה תקופה? אתם יודעים, בתחרות של הנרות התפללו לנשמתו של יצחק. אמרו, הלוואי שימשיכו את הטרנד, בואי נה כמה נרות עפים, משתבח, כמולה. רבותיי, מי זה היה כל האנשים שאמרו הדליקו נר ליצחק רבין? כל השמאלנים, זה אנשים שאין להם אמונה. מה אתה מדליק נר? מה הוא יקום? אתה מאמין בהשארת נפש? אתה מאמין בעולם הבא? אתה מאמין... מה אתה עושה? אין היגיון, אין שכל. פעם מישהו אמר לי, אני הייתי נותן שיעורים הרבה בבתי כנסיות במנחה לערבית. הייתי אוהב לרכז את הציבור הזה, לתת להם. אני מאז שהייתי בן 17 הייתי הולך לבתי כנסת, מחפש איפה יש אנשים שלא התבטלו במנחה לערבית, לתת להם דברי תורה. אז יום אחד אומר לי, מה? אתם הרבנים, זה הכל, זה דרבנן, רבנן, רבנן. יש כאלה חושבים שרבנן זה מועצת עום. זה רבנן, זה רבנים המציאו. אמרתי לו, ונו, ואז מה? אז זה לא תורה. אמרתי לו, אוקיי. בואי נה, אתה מאיר הערה נפלאה, פשוט מדהים. באמת רבנן, זה לא תורה, זה לא כתוב. אמרתי לו, תגיד לי, כשאבא שלך נפטר, אמרת קדיש, אמרתי, בטח. אמרתי לו, למה אתה אומר קדיש? זאת אומרת, זה אבא שלא נפטר. אמרתי לו, בקדיש כתוב בתורה, אמר לי, בטח כתוב בתורה קדיש. אמרתי לו, קדיש בתורה? אין. אמר לי, אז מאיפה זה? אמר לו, זה רבנן. אמרתי לו, אתה אומר אפילו בפני על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי אור, נהיה מהבול. אתה לא שומע מה אתה אומר? כל הקדיש זה רבנן. אני מה? וואלה, לא ידעתי. כאילו הוא מתנצל, אם הייתי יודע, לא הייתי אומר. אמרתי לו, טוב. אמרתי לו, טוב, תגיד לי, וישבת שבעה? אמר לי, בטח. מה אתה יודע שזה רבנן? גם זה רבנן. יא רבנן. הבול שרה, הבול. אמרתי לו, והשכבה עשית לאבא שלך? אומר לי, את תגיד לי שזה לא כתוב בתורה. זה משוגע, בתוך התורה כתוב השכבה, המרחם על כל בריאותיו. בתורה כתוב, ירדוף אותך כלבת, דלקת, חרחור, יאכל לך את המוח, שאתה לא שומר תורה. מה אתה? אתה רציני? אין בתורה השכבה. לא אפשר לקחת להשכיב אותך אם אתה רוצה. וואה, לא מאמין, אז מה כתוב בתורה? אמרתי לו, זה הבעיה, אתה לא יודע מה כתוב, אפילו בתורה, ואתה מדבר איתי על רבנן. מה כתוב בתורה, אתה יודע? הוא לא יודע, כתוב שם אבל, בטח כתוב. אבל מה כתוב? הוא לא יודע מה כתוב. מה כתוב במזוזה? תפילת הדרך. זו תשובה של מלא אנשים, תפילת הדרך. תורף, אני אומר לכם, תורף, מה שקורה בעולם שלנו, רבותיי, אני לא צוחק עליהם, לא. אני אומר את זה, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. לאן יהודים יידרדרו, לא באשמתם, באשמת הראשים האלה, ראשים, וראש פתנים אכזר. רבותיי, כל אלה שנלחמים בנו, כאשר יענו אותו, כן ירבה, וכן יפרוץ. כל מה שהם עושים, זה יש סיבה לגאולה. רק זה יש סיבה לגאולה. הם מקרבים את המשיח.